מאסטרו, בבקשה. בימים שקוסביצקי המנצח הגאון לא ידע לקרוא תווים מנקודות, בא לארץ קוסביצקי המזכיר של הברון ואמר לפריימן קים ואורקסטרה בוא נקים. מאירוביץ' בא עם פיילה, חיסין בא עם טוף מאור, חיסין בא לו עם אשתו של מוישה נץ. חיימוביץ' בא עם זיילר, עם מיתרה, עם כינור, ומאסטרו אורסוביץ, אז הרים את השרביץ. איזה אורקסטרה, איזה אורקסטרה יפה. המנגנים דיברו רוסית, אבל דיברו רק בעברית. איזה אורקסטרה, ראשון לציון מרש. היא ניגנה בשער מקווה סול ציונה נס ציון, היא נסעה לנס ציונה לקונצרט. היא ניגנה בפתח תקווה וכשבא כבוד הברון, היא ניגנה לו בשמחה והוא הפסיק את התמיכה. איזה אורקסטרה, איזה אורקסטרה יפה. המנגנים דיברו רוסית, אבל דיברו רק עברית. איזה אורקסטרה, ראשון לציון מרש. בחגים נמרדת ליל היא יצאה אל החולות לנגן לאור ירח קרקוביאק. הראשון מסוגו שקם בשנות ה-70 המוקדמות. בשנות ה-80 הנשיא החמישי של מדינת ישראל, יצחק בן צבי, יצחק נבון, מבקר בכלא, ואני מסביר לו, מתלווה אליו כאן. יש לי עוד תמונה שליאורה הציעה שגם את זה אני אציג. פה זה תמונה של שנות ה-70 המוקדמות ביהודה ושומרון אחרי מלחמת ששת הימים שכבשנו בג'נין, טול כרם, חברון ושכם. בנינו את בתי הסוהר למחבלים, ואז דוקטור בורק היה שר לביטחון פנים ומשטרה, ומינה פעם ראשונה דוקטור לקרימינולוגיה ותיאולוגיה, נציב בתי הסוהר, את דוקטור ורטהיימר, שהוא מסייר יחד עם שרת העבודה והרווחה ארבל אלמוזלינו, ואני מלווה את הביקור כאן במקום. זהו, עד כאן. אני יכול לתת. 5, זאת אומרת, זה צריך להיות לפני 70 שנים. היחידה שיש לך התמונה היחידה שיש לי בתור ילדה. אבא שלי יש לי זכרונו לברכה, אבל בתור ילדה זו התמונה היחידה שיש לי. ואני עליתי מבגדד עיראק, ואני לא זוכרת אפילו איך התמונה כן נעשתה, ומצאתי אותה, הייתה עם סימנים קטנים, לקחתי אותה ושיפצנו ועשיתי את זה, שמתי את זה כאן. עכשיו אני יכולה לספר עוד משהו על וזה צריך להיות בתקופה שהיה מצור, זה היה בתקופה שהיה מצור על ירושלים, שלא היה מים. את יכולה להגדיר את השנים לילדים? הילדים האלה, זה הבן שלי ואחד הנכדה שלי שהיו קטנים, והם שואבים מים מהבאר של סבא וסבתא בירושלים. ליד הבאר הזה היה ישיבה של דתיים ובתי כנסת. היו באים לחצר והיו מתפללים, ובמיוחד בחגים היו עושים תשליך בתוך הבאר.
אבל במיוחד הבאר הזו שימשה לשתיית מים בזמן המצור. יותר מאוחר, כאשר הכל היה בסדר, המים שימש להשקיה וגם כן לברכה. כל הזמן היו מברכים. עד היום באים ומתפללים שם הישיבה של בן פורת יוסף בירושלים. יביש זכוכית, אני מתנגד. כן, יביש. היו מייצרים זכוכית גם פה של המנורות של נפט. הייתי מספק היה חנות פה של סימנסקי, אני לא יודע אם אתם לא... עם מדרגות, היו עולים במדרגות אליו. כן, וזה היה במנות, כל אחד היה צריך לקבל, אני יודע, כל חודש למפה אחת וזה. אחרי זה המפעל פשט רגל, עבדתי 18 שנים פשט רגל, נכנסתי אחר כך לצבא בתור אזרח ובצבא. השתתפתי במלחמת ששת הימים, הייתי במלחמת סיני, הייתי הרבה פעמים בהר הצופים שהיה בידי ירדנים, היו לוקחים אותנו עם שריוניות למעלה, כן. אז, והתחתנתי פה. אני התחתנתי פה לפני 50 שנה, התחתנתי, לפני חודשיים אשתי נפטרה. אז נשארתי לבד. אז יש לי מזכרת, הזה של סבתא של אמא שלי. שהיא נתנה לי את זה עכשיו, זה שגם אמא נפטרה. איפה במקור? נחום, איפה אתה במקור? מפרס אני. יש לנו שניים. התורה לפי הפישוטים על הכלי. מה? פישוטים על הכלי. על גביש. וזה משתמש במתקן לסוכר, לסוכריות, לזה. אבל... רגע, התמונה היא של מי? זה של סבא שלי, אני בכלל, אני לא, זה של אמא שלי, היא נתנה לי. כן, וזה גם של הדור שלהם, זה, אני יודע, נתנו לזה מזכרת לאמא שלי. זה יותר מדי יבוא. צילום שהוא ציור. וואו. זה ציור? זה צילום עם אותו תרבוש. של סבתא שלי, כאילו, שהיא לבשה את זה בחתונה של לא יודעת של מי, ואימא שלי לבשה את זה גם בחתונה שלה, וזה מדור לדור זה הולך. בקיצור, רק אני לא לבשתי אותה. למה? אין לי מושג למה, כי לא רצו הבנות שאני אלבש אותה. לא, אני לא סתם. ויצאו במחול מחניים בחורים ובחורות, בילויות ובילויים, והלכו שם בילויים. ובליל שבת בערב ריקודים. אחרי איזושהי מלחמה ברוסיה. אבא שלו, אבא של סבא שלי, והוא כשהוא קטן, אותו דבר, ברוסיה אחרי מלחמה, אחרי איזושהי מלחמה. אחרי מלחמת העולם, שלי אותו, אחרי המלחמה... בית העם, אבל סבא וגם סבתא לא רקדו. כאן שומעים אותה וזה עושה מוזיקה. פעם זה היה יוצא החוצה, אבל כבר לא. הציפור, מנגנון יסתכל. וזה עבר, סבתא שלי קנתה את זה כשהיא התבגרה והיא הביאה את זה לאמא שלי. אני עוד לא נולדתי, אבל זה עבר לבדודה שלי, ואז זה עבר אליי. יפה. עבירה מדהימה, נכון? נכון. יפה מאוד. וזה הרבה שנים במשפחה, וזה גוזר אצל מדור לדור עוד בארץ עיראק. וואי, יש לך הרבה, יש לך איראן, יש לך עיראק, מעניין אצלך במשפחה. מה זה? סבא מאיראן, זה מהצד של מי? מהצד של אמא או אבא? זה סבא של אבא. כן. יפה, איזה יפה. בפרדס על יד היקב הבגדים היו מתקמטים מהר, אז שנסעו, היו לוקחים מגייץ קטן כדי לגייץ את הבגדים, ובעצם הוא בנה את זה לבד. מאוד יפה. היה לי עוד משהו שזה מצפצף. שצולמה מתי? אם אני לא טועה, זה היה שאבא שלי היה ב-1900,
68 ככה. שהיה לו בר מצווה? שנה אחרי מלחמת השנה. לא, הוא נולד ב-62. אוקיי. אז הוא... ופה, האמת היא, יש לו אחות שממש דומה לבת שלה, ואני חשבתי שזאת היא. גנים. כל חודש יש אז קבוצת כוכבים בשמיים שהיא מייצגת את החודש הזה. אז אני נולדתי בחודש נובמבר וזה הקרב וזה קנתה לי. זו שרשרת שעשה אותה סבא של אבא שלי לסבתא שלי כשהיא הייתה בת 12. בתקופה שהם הם עלו ממרוקו לישראל ואז הם הוגלו למצרים, וכשהם היו במצרים הגיע לגיל בת מצווה, הוא עשה לה את זה. השרשרת הזאת הייתה השרשרת שעמדה אותה לא מעט, ואני חייבת להגיד שמכל 32 הנכדים שלה, ולא זוכרת כמה מתוכם בנות, כולם נשאו את עיניהם לשרשרת. והיא החליטה שרוצה לתת אותה רק לי בגלל קשר מיוחד שהיה לה עם אבא שלי, שגם היה נידון למוות, ויש פה סיפורים מתוך סיפורים. וואי. גם מה שאת אומרת, גורשו למצרים לא כך פשוט, זה מלחמת העולם הראשונה, שחלק מהאוכלוסייה שלו לא קיבלה את התמנה, לא קיבלה, אז היא גורשה מהארץ, זה סיפור מאוד מעניין, גם. נכון. וכשהיא נפטרה, אז דודה שלי בכאב לב אמרה לי, אני מתה שתהיה של שלווה, הבת שלי, אבל היא רצה שזה יהיה שלך, אז זה יהיה שלך. וואו. ובלב נפעם ושלחו את התזכור במבטא רוסי טהור